רבותיי, אתם לא יודעים כמה זה חשוב העבודה הזאת על השמחה. אני אומר לכם, אצלי בישיבה לפעמים, אני נכנס למסור שיחה. אז אתם יודעים, אני נמצא בישיבה תיכונית. אז אני משתדל תוך כדי שאני מוסר ועד, לזרוק איזה מילה פה ואיזה מילה שם. אז יש כיתות שאתה נכנס לשם, אני זורק להם איזה משהו ככה שיצחקו קצת, ממשיכים להסתכל עליי. אני נותן עוד אחת, ממשיכים להסתכל עליי. נותן עוד אחת. כלום. אז אני נותן דפיקה על השולחן. חבר'ה, מי תתחתן איתכם? מי תתחתן? אם אתם לא יודעים לצחוק, מה אתם שווים? אם אתה לא חייכן, למה אתם כאלה יבשים? זה לא עובר בשתיקה. למה? כי אתה רואה היום כבר מה יהיה בהמשך. אם אתה בחור רציני, איזה בית יהיה לך? איזה בית? בית של רצינות, של עצבות? בית צריך שמחה. בית צריך חיוכים, מילים טובות. יש לי קרוב משפחה. מתקשר אליי כל ערב חג. להגיד חג שמח. אז כשהוא מרים את הטלפון, אז כל ערב חג שיהיה בריא. איזה יהודי. שי, מה שלומך? אני אומר לו, ברוך השם, בסדר. איך אתה מרגיש? אני אומר לו, ברוך השם, בסדר. מה שלום הילדים? ברוך השם, בסדר. איך האבא? ברוך השם, בסדר. ומה שלום כולם? ברוך השם, בסדר. אז אתה תמסור לכולם דרישת שלום? אני אומר לו, כן, בסדר. אז שיהיה לכולם חג שמח, בסדר? אני אומר לו, בסדר, והלך החג. הכניס אותי לדיכאון לכל החג. אין! אתה לא יכול! אתה שומע על הטון דיבור, על הסיגנל... מה שלומך? די! די! אתה לא יכול! האנשים האלה מדכאים, מדכאים! אתה לא יכול לחיות איתם! כשאדם נמצא בעצבות, והעצבות שורה עליו, מה עכשיו? איך אתה יוצא מזה? תיקח את העצבות עצמה, ותעשה ממנה עבודת השם. אבא, תזכה אותי ללמוד מהעצבות שלי, שזה המציאות שלי בלעדיך. תיקח את העצבות. אתה עכשיו נכנס לעצבות, נכון? עצור! תעצור את זה ותתחיל לעשות עבודה. אבא, אבא, הנה, אתה רואה, זה אני, זה אני. הנה המציאות האמיתית שלי שאני מצד עצמי, אני מציאות של עצבות וייאוש. ומזה אני לומד שכל פעם שיש לי טיפה שמחה, שיש לי טיפה חיות, טיפה הומור, זה לא אני, זה הרחמים שלך. וכשאתה קולט שאתה מצד עצמך מציאות של עצבות, וכל הטוב שלך, כל השמחה זה השם, אז הבורא עולם מתחיל להזרים דרכך את השמחה. אז אתה נהיה כלי שדרכו עובר את השמחה. ואנשים אומרים לך, וואי, כמה שמחה, איזה טיפוס שמח אתה. אתה מה זה שמח? ואתה בעצמך יודע, אני? אני גוש של עצבות. וכל השמחה שאתה עכשיו רואה, זה לא שלי, זה השם מזרים אותה דרכי.